הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים בספר דצניות, עמודים י' ד' עד ט' ו'. אנחנו נמצאים בעמוד י' ד'. אחר זה נעשה שוב. מה למדנו עד כה? למדנו, אנחנו באמצע אות, כי נגמר לנו העמוד, ואנחנו באמצע אות ט"ז. שאלנו מה זה השערות, ואמרנו ששערות נקראים מות רמוחה, שהם אור חוזר שיצא מהראש שלא משתמשים בו. תחילה האור מסתלק, כי אי אפשר להשתמש, מסתלק למקורו. והאור חוזר שאין לו מה לעשות בראש, יוצא בסוד שערות. השערות האלה מתחלקות לשתיים, לגלגלת הביניים ואחר. לגלגלת הביניים על הראש נקרא אמר נקי, והאחר של אותם שערות הם נקראים שערות הזקן. אמרנו ששערות הזקן האלה הם נחשבים למשהו זך ונקי, הם נקראים שערות האמונה או זקן האמונה, משום שהוא היה קר מכל, כי דרכו מתקבלים כל האורות. כל האורות התחתונים דרך השערות. למדנו שהשערות האלה של הזקן מתחלקות לשתיים, לחטא והי, כי השערות האלה שנובעות מחוכמה סתימה, יש בהם גם חוכמה סתימה וגם חוכמה סתימה שנתקללה מגלגלת. אמנם בגלגלת יש שערות רשע, אבל היות ומוח הסתימה כולה מגלגלת, אז גם השערות, כמו שיש בפרצוף עצמו, גם בהם יש את שתי הבחינות. למדנו שהשערות הם מתקנים. כדי שהם יעברו ודרכם יועבר האור, אז הם צריכים להתקן. והם מתקנים בצורה של עיבור, יניקה וגדלות. ולמדנו בינתיים על חמישה תיקונים. שתיקון א' זה מפתח האוזן, בית מצרי הזקן, הם תיקון א' והם הסוד של חומר הגלם שאיתו אנחנו משתמשים, שעדיין לא עבר תיקון. התיקון שלו, היות והוא בלסת התחתונה, שהוא בבחינת זון, הוא צריך להתקן בבינה, לעלות לעיבור. אז זה כמו העזרה הראשונית, שאותה צריך לעלות לעיבור. וכאשר אנחנו מעלים אותה לעיבור, אנחנו מעלים אותה לשפה העילאה, ושם זה התיקון השני. התיקון השני הזה, בו מקבלים את הנפש רוח די נפש, תודה, שזה התיקון של שפה העילה. לאחר מכן, יש את התיקון של הגר דה נפש. ואז גומרים את העיבור. תיקון של הגר דה נפש, אחרי שקיבלנו את התיקון של השפה העילה משני צידי, מימין ומשמאל, שזה בעצם עלייה לבינה, לעיבור, יש את האורחה, שזה הצד הפנוי מסערות באמצע, שזה מבטא את הגר דה חוכמה. גר דה נפש, לא גר דה חוכמה. לאחר ג' התיקונים הללו, יש לידה. התיקון הרביעי והחמישי, זה שוב ירידה ללסת התחתונה. הירידה ללסת התחתונה, זה התיקון הרביעי, שזה שיבולת הזקן, וזה נקרא, מצד האורות, נפש רוח דרוח, והמקום הפנוי מסערות, שזה התיקון החמישי, זה בית החללים האלה, שזה נקרא גר דרוח. נשמה חיה ויחידה, סליחה, של מדרגת הרוח. עד לכאן הגענו בלימוד בשיעור הקודם.
אחר זה, אני קורא בעמוד י' בטור א', אחר זה נעשה שוב עיבור לבחינת נשמה. ועלו שוב השערות שבלחי התחתון, אין לשפה העליונה. באיזה תיקון זה היה לנו שהם עלו לשפה העליונה? תיקון השני, נכון? שי מקום סיום גלגלת, ובחינת בינה. מה זה סיום גלגלת? מצד הראש, יש לנו את הסיום של הגלגלת, כמו הגלגלת של הראש, וקיבלה שם תחילת וק דה נשמה. דיינו נפש רוח דה נשמה. שזה ההערה שמתקבלת בתיקון השישי. וק דה נשמה. וזה שכותב, חפי תקרובת דבוסמה, שכן נקראת הדיקנה על שם הכתוב, ולחייו כערוגות הבוסם. וזה השערות שישנם על הלחיים, דבוקות ללחיים. לרשע דלילה, הם עלו, דהיינו, הם עולים גם ללסת העליונה. לשפה אלה, וקיבלה שם מבחינת דבר כדי לשמה, והוא התיקון השישי. כמובן שנלמד את התיקונים האלה קצת יותר בפירוט בהמשך. אחר זה נתגלה רוח החוכמה, מבחינת פנים, בסוד בית את תפוחי הפנים, שהוא סוד גרדי נשמה, שבו מקבלים את הגדלות של מבחינת הנשמה, שזה התיקון השביעי. שזה יחידה, חיה, יחידה חיה נשמה של הנשמה, שזה נקרא גרדי נשמה. רק מתאר לנו למה קורה גרדי נשמה. וזה שכתוב, טרן תפוחין התחזן לעלה רבוצינים. בית התפוחים, שמהם נראית הערת הנרות כדי להעיר הספירות המכונות בוצינים, מבחינת גר, כדי להעיר אותם בגר, ולכן בית התפוחים צריכים להיות פנויים מסערות. שזה סוד, חוכמת אדם תאיר פניו. וזה התיקון הזה, הוא נקרא תיקון השביעי. ואחר זה, נמשכים אבק דה נשמה, והערות אגר דה נשמה, למטה למקומה בלחי התחתון. וזה שכתוב, מזלה דקולה טליה עד ליבה, עד הלב. שהוא הכולל של כל התיקונים הקודמים. באיטליאן, אילן ותתאין, בו תלויים התחתונים והעליונים, העליונים והתחתונים. כי כל המוחין דאצילות נמשכים ממנו. והוא תיקון השמיני, שזה התפשטות שערות הזקן, הן באות פה מלמעלה, עד מקום החזה, בשונה אחר כך נראה למטה, שהשערות מתפשטות יותר למטה, עד הטבור. אז התפשטות ההערה, זה התיקון השמיני. אז אם כך, ראינו כאן, אחרי שלמדנו אתמול את חמשת התיקונים הראשונים, ראינו פה עוד שלושה תיקונים. למדנו אתמול חמישה, ולמדנו את השישי, שביעי, שמיני. אחרי
אחרי שגמרנו את גרדי רוח, התיקון השישי, קיבלנו וגדי נשמה, שזה שערות בלחי התחתון. לאחר מכן הם עולים למעלה, לתיקון השישי, לגרדי נשמה. סליחה, זה התיקון התיקון השביעי הוא גרדי נשמה. והתיקון השמיני הוא ההתפשטות של אותה נשמה למטה. ואלה שמונת התיקונים הראשונים. למדנו שהתיקונים מתחלקים לשמונה וחמש. כמו שלמדנו בעמוד י' ג' בטור א'. אחרי תיקונים ראשונים הם הערת חוכמה סתימה, שאלך את התיקונים הראשונים שלמדנו עכשיו, וישנם עוד האחרונים שהם באים מגלגלת. כבר דיברנו על זה שהם באים אחרי כי הם רק מתקללו. עוד י' ז'. י' ז'. אינון דטליאן לנפקין דמינדה. חפיין זה עירין על גרונדי הקירו הרב רבין מתשערין בשיעורה שלים. סיפון התפנון מכל הסיטרין זקה למען דנשיק מינו נשיקין. באים מזלה לכולה נגדין תלסר משיכין לפרסמון הדחיה. קולה באי מזלה שכך וסתים. תיקון התשיעי הוא אלו השערות הקצרות התלויות בין השערות דשטח עליון דדיקלה ואינן יוצאות זו מזו. שכולן שוות. אז בתוך ההתפשטות של הזקן למעלה, יש גם שערות שמתפשטות גם למטה. אבל אותן שערות שנמצאות למעלה, שם המקור של ההתפשטות למטה, זה התיקון התשיעי. והם השערות הקצרות התלויות בין השערות לשטח עליון, דדיקנה. שכולן שוות. תיקון העשירי הוא שערות קצרות, אלה שנמצאות פה למטה, שמכסות על הגרון. סמוך על הדקנה היקר. תיקון אחד עשר הוא שערות גדולות, משוערים בשיעור שלם. התלויות על הגרון רוצה לומר שלא יוצאות מהלחי העליון, לא יוצאות מלמטה, ומתפשטות עד הטבור. וזה תיקון 12. רגע, תיקון 11 הוא שערות גדולות. שורים שיעור שלהם, תלויות על הגרון, תיקון 12 הוא שהשפתיים נפנו משערות מכל צד. אשרי למי שנושק מאלו נשיקות. פה הוא לא אמר לנו את המדרגות מצד הערת החוכמה שמתפשטת. אבל יש פה הערת חוכמה שמתפשטת בבחינות הללו. עוד נשאר לנו תיקון השלושה עשר. הוא מיוחד מאוד. אומר תיקון השלושה עשר, מזל ונקה, הוא שבמזל ההוא של הכל, דיינו הכולל את כולם, נמשכים י' ג' נהרות שמן של הפרסמון הטהור. הכל נמצא במזל הזה. והוא סתום. ואנו שטח התחתון של הדקנה, שנקרא מזל התחתון. מתי נקבל אותו? על מה שכתוב ונקה לא ינקה, בגמר תיקון, גם בסוד האהבה השלמה.
פירוש. אחר שבער, באות הקודמת, את חטא תיקוני דקלה, הנמשכים מערת, מערות חוכמה סתימה, וברכן הייתי תיקוני דקלה, נמשכים מגלגלת. איזה הערה הייתם מוסיפים כאן? מגלגלת שבמוח הסתימה. כי מגלגלת עצמה, השערות שיצאו ממנה, הן בסוד העם הענקי. אז לא מדובר על השערות הללו. אלא גלגלת, וחלק י"ג אומר את זה כמה פעמים, אמר את זה גם פה. וההפרש ביניהם רבו, כי החוכמה סתימה, אף על פי שנסתמה, נסתמה רק מבחינת חוכמה שבה. אבל, מן הבטום שבה, זה נקודה חשובה, כי דרך זה אנחנו גם מקבלים את ההערות. אז היא נסתמה מחוכמה, אבל בינה וטום שבה מאירים לחטא תיקוני דקלה. ועל כן יש בהם גר. כי מינה זו חזרה להיות חוכמה כנודע. מה שאין כן הגלגלת. שהיא נתקינה מצד הראש, בסוד מעמד הצלם, ואין בחוכמה, אלא גלגלת, הראש דגלגלת, הוא חסדים מחוסים, ויש עליה איז קדחיה, שהם מבחינת אוויר הדחיה. כתוצאה מהאיזקה, לא מקבלים בכלל חוכמה. חסדים זה קומת רוח, והיא חסרה גר. נמצא, אם כך, שגם היי תיקוני דקלה נמשכים ממנה, הם גם כן חסרי גר. מתוך איזה חוק לומר זה? מתוך החוק, שמה שקורה בשערות, הוא השלכה של מה שקרה בפרצוף עצמו. זאת אומרת, בשערות שכנגד מוח הסתימה, יהיה אותה התנהגות שהיה במוח הסתימה. בשערות שכנגד הגלגלת, יהיה לפי ההתנהגות שהיה בפרצוף הגלגלת. יהיה בפרצוף גלגלת, שנובע מהחסד דדי עתיק, שהוא ראש האלף של עריך אלפין, ובבחינת חסדים מחוסים, אז גם בשערות הללו זה אור חוזר שיצא למות רחום מוחה רק בבחינת החסדים. אז איזה כלים שלא חוזר יהיו בו? יהיו בו כלים של החסדים. לכן לא תאיר בו הערה אחרת. ואם נרצה להעביר דרכם הערה אחרת, אנחנו ניתה ונמצא עם כך שגם הייתי כולי דקנה הנמשכים ממנה הם חסרי גר ממי ממנה מקומת הרוח ומסיבה זו, נתלו אחרי תיקוני דקנה על הלחי התחתון, שאף על פי שנפסק מראש, הוא רק מבחינת העצמות, העצמות שהוא החוכמה, אבל מבחינת גידין ובשר ואור, הרומזים לבינה ותום, הוא מחובר עם הראש. בשל גנאי התיקונים, חטא התיקונים התחתונים הנמשכים, היי תיקונים, התחתונים הנמשכים מגלגלת, הם תלויים בגאון.
רק רגע. בואו נתקן זה. אז נחזור רגע אחורה קצת. אז היי תיקונים, תדיק, אני אמשך עם אליהם חס רגע. עד לפה מדבר על היי תיקונים. אחר כך, כשמתחיל את המילה, הוא מסיבה זו, מסיבה זו, אבל המקבילה לה. נתלו החטא תיקונים הראשונים שדיברנו עליהם. החטא תיקוני דקנה על הלחי התחתון, שנפסק מראש. ורק מבחינת העצמות, העצמות של חוכמה, מבחינת העצמות הוא נפסק. אבל השערות, הפרצוף הזה של השערות, הוא נמשך מהאור. הוא לא מהעצם כי הוא לא פנימי, אבל מהאור הוא כן נמשך. והם רומזים, הגידין הבשר והאור, לבין המתום. ואז הוא מחובר עם הראש. מה שאין כן, חוזר לדבר על התיקונים הראשונים, על התיקונים של גלגלתא, סליחה, שדיבר בהם פה עכשיו, קודם. שאין כן, התיקונים התחתונים, הנמשכים מגלגלתא, הם תלויים בגרון. שאפילו מבחינת גידין, בשר ועצמות הוא נבדל לבחינת גוף, היינו לנפש רוח וחסר גר. וכשנצמחו שערות מכוח הגלגלתא, הנה התיקון הראשון שבהם, שזה התיקון התשיעי, הוא העיבור בבחינת בינה. זה שכותב שצריכים עוד פעם לענות ללחי העליון. אינו דטליה לא נפקין דאמינדה, שאלו שערות הקצרות התלויות בין שערות ארוכות לשטח העליון דדיקנה. הם אינם יוצאות זו מזו. אינם יוצאות ונמשכות משערות ארוכות דדיקנה. כי זה לא המשך ישיר של השערות, זה תיקונים אחרים. כי הן נמשכות מחוכמה סתימה. הן, הכוונה היא, השערות הארוכות דדיקנה. והם אשם רק לתיקון העיבור בבחינת בינה. הם מקבלים שם בחינת נפש. וזהו התיקון התשיעי. דהיינו אותו נפש שקיבלו שערות אלו, קצת שעלו שוב לבינה. ואחרי זה, יורדות משם למקומם. דהיינו מהלחי העליון שעלו לבינה, הן נולדות לגרון. ויוצאות בתחילה מבחינת נפש דרוח, צריך להגיד מצד הרוח של גלגלתא. זה שכותב חפיין זירין על גרון עדי קיר. ששערות קטנות צומחות, עברנו לעמוד ט"ו, ששערות קטנות צומחות ומכסות על הגרון. וזהו תיקון העשירי. אחרי שעלו לבינה בתיקון התשיעי, יוצאות אותם שערות שבגרון הקצרות, שזה תיקון העשירי. ואחרי זה, יוצאים מבחינת רוח דרוח. שרוח דרוח
זה התיקון העשירי. כי העלייה למעלה היא הייתה כמו העיבור, התיקון שהיא כמו העיבור של אותה מדרגת הרוח, ורוח דרוח זה התיקון העשירי. זה שכתוב, רב רבין, מצערין בשיעור השלים, מצערין בשיעור השלים. ואין שערות הגדולות להיות גם כן בגרון. זהו תיקון האחד עשרה. ואחרי זה נמשר מגלגלת. מבחינת... אוויר הדחיה, סליחה, כן, שאף על פי, שהם חסדים הם חשובים יותר מחוכמה, להיותם למעלה מחוכמה. גם בראש, הם למעלה, לכן הם מפנים השערות מן השפתיים במקום שנושקים. וזה הפינוי של אותם שפתיים, זה תיקון 12. ואחר זה יוצא הכללות של י"ב תיקוני דקנה. כלומר שהיא מבחינת מלכות המקבלת מכולם. ועל זה יש קצת לימוד בחלק י' ג' שהרי במלכות אי אפשר להשתמש, מלכות היא גניזה ברדלה, אלא כמובן מדובר על מלכות שביסוד. כי אם היום מדובר על מלכות ממש, אתה צריך לקבל את ההערה בשלמות, בזיווג, על חוכמה ממש בפנימיות. לכן מדובר רק על יסוד המלכות ולא על מלכות ממש, כמו שמעריך בחלק י' ג'. וזה שכותב בהם אז לדיקול הנגדין, י' ג' משיכין, נפרסמון הדחיה. והיינו שטח התחתון של הדיקנה, הדבוק בגרון, שהתחתונים מקבלים ממנו כל המוחין, במזל הזה. זה שכותב, כולה בהם אז לשכיח וסתים. שמזל התחתון כולל בית נקודות. שם מבטחה ומנולה. ומצד מבטחה הוא שכיח, דיין הוא מצוי. מצד המנולה הוא סתים. שזה סוד שנקרא ונקה מצד מבטחה ולא ינקה מצד מנולה. ומפנה אותנו לתלמוד 10 ספירות חלק י' ג' מאות רש דלת עד עוד רש כף. נדברו י' ג' תיקוני דקנה דעריך אלפין באורך, ולא חשבות שם בעוד קופלון ב' ובעוד קופלון ז'. י' ח' בזימנה דמטה תשרי ירחה שביעה, משתחי לינט לישר בעלמה הילה, מפתחת לישר תערי דרחמי. בזימנה דרשו השם ממצא אוקטיב. עוד קצרה, בזמן שהגיע תשרה, שהוא חודש הזין מניסן, שניסן הוא ראשון לחודשי השנה, נמצאים אלו את ג' תיקונים בעולם העליון, שהוא בינה. ונפתחים שם י' ג' שערי הרחמים. בעת ההוא כתוב, דרשו, את השם בהימצא. מתי הוא נמצא? תשרה. יוטט. יוטט. ויאמר אלוהים תדשי הארץ דשא עשב מזריע זרע עץ פרי וגומר. היינו תכתיב, וניתן את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב.
אדנות, הוויה, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך, הוויה שלים בסיטרוי, ואחר ברכישותה דעה דער על השלים. עוד יוטט, ויאמר אלוקים, תתשי הארץ דשא עשב מזריע זרע, עץ פרי וגומר. היינו שכתוב, והניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב. כתוב, עד נה הוויה, השם אלוקים, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך. כאן, בשם הוויה, השם הוויה שלם מכל צדדיו. דיינו שמיר בצד ימין ובצד שמאל יחד. שעל כן כתוב עד נה הוויה. וכן את גודלך, וכאן בהתעוררות הזה של הארץ אינו שלם. מדוע? שמאיר רק קצת שמאל, בלי ימין. מסביר פירוש, כשאנו כבר היא בבחינת מחזהו למעלה דזעיר אנפין, שמלבשת קו שמאל די אימא לבד. אז היא בבחינת דלת די אחד. והיא יבשה, שאינה עושה פירות. אלא אחר כך, למה כשהיא דלת היא לא עושה פירות? כי זה בלשון דלות. וכל זה כשהיא מחזהו למעלה. אלא אחר כך כשהיא ידעה לבחינת מחזהו למטה, הוא מקבל את מזעיר אנפין, שהוא קו אמצעי, כמו רחל, שירדה למטה מחזה, שנמצאת למטה מחזה. אז מה שהייתה יבשה קודם, כשהייתה במחזה ולמעלה, היא תביא את ארץ, נעשתה מיבשה לארץ, למרמת פירין ביבין, לעשות בה פירין ביבין. כי כמה מצאים מתקן אותה, להעיר מבית הצדדים. אבל כל עוד שקיבלה מאימא, מקו שמאל לבד, הייתה יבשה. ולכן נקראת יבשה. ובחינת חורבן. כי החוכמה שבשמאל אינה מהירה בלי חסדים שבימין. ונמשך ממנה אז דינים ועונשים. ובעת ההיא, שהייתה הנוקבה, מחזה ולמעלה בבחינת הדינים לשמאל, אמר הקדוש ברוך הוא, תתשה הארץ דשא. דהיינו, שתרד למחזה ולמטה, ותהיה ארץ מוציאה פירות. אז צריך שתהיה הירידה הזאת למחזה ולמטה, כי אחרת לא תהיה, לא יהיה גילוי להארת חוכמה. וזה אמרו, ויאמר אלוקים, תתשה הארץ דשא. וגומר היינו שכתוב, והניתם את נפשותיכם. איך זה קשור?
שתוצא הארץ דשא, הניתם את נפשותיכם. אומר. כלומר, שתוצא הארץ דשא, הוא אותו העניין כמו והניתם את נפשותיכם. כי ביום הכיפורים, עולה הנוקבה לקו שמאל. קו שמאל די אמא. הוא מקבל את שם חוכמה, אחרי שקיבלה שלמת כלים, עולה כדי לקבל את האור. אבל, היא מקבלת חוכמה בלי חסדים, שזה גורם לעינוי, נפש, לענוקווה. זה כמו ששמים לך את הכפית גלידה בפה, הוא אומר לך, אל תוכל. נותנים את האור, חוכמה בלי חסדים אינה מהירה, גורם מדינים. אומנם, מה הדינים? שאתה רוצה ולא יכול לקבל. אומנם אחר כך שירדת למטה, מי חזה הוא מתקנת ממנו, עברנו לעמוד תת זין. אז מתלבשת חוכמה הזו שקיבלה מקודם לכן מאמא, בחסדים דזירמפין, ומירה בכל השלמות. איפה? למטה מחזה. מתי זה יקרה? צריך לעשות לזה הכנה. אבל בסוכות היא יורדת. ומתחילים לתקן אותה. ואם לא הייתה מקבלת חוכמה מקו שמאל, לבד, הגורמת לעינוי נפש, שלכאורה, זה רע עינוי נפש. מי רוצה להתענות? אבל אומר, אם לא היה, אז לא היה לגר לעולם בהיותה למטה מחזה. אז אולי צריך להגיד את זה עם פיסוק אחר. אז לא היה לגר לעולם. למה? כי בהיותה למטה מחזה אינה ראויה לקבל חוכמה. למה? כי צריך קודם כל לקבל את החסדים, קודם כל להסכים לוותר על החוכמה. כדי לקבל אותה. וזה סוד הכתוב, והיא ניתם את נפשותיכם בגומר. כי על ידי קבלתנו, את עינויי הנפש, שיש לנו כבר, בסיבת עלייתה לקו שמאל דהימה, יש לנו חלק בגר דנו כבר, בגר שלנו כבר מקבלת אחר כך, מזירת בין אחרי ירידתה למטה, מחזה. שהחוכמה שמקבלת קודם, מקודם לכן מאמא, מתלבשת אתה בחסדים דזיר אנפין. ואם לא היה החוכמה שהיא קיבלה קודם, לא היה מה שהתלבש ויעשה לגר. זאת אומרת שיש חשיבות גם למצב הזה שקיבלה חוכמה וויתרה עליה. ואין אפשרות שיבוא ישר החסדים מלובשים בחוכמה. הקודם חוכמה, הדחייה, סירוב לקבל, רק אחר כך מגיע חוכמה במסגרת אותם חסדים. וזה סוד הכתוב, כי כל הנפש אשר לא תענה, תעונה בעצם היום הזה, ונחרטה מהמאה. למה? כי רוצה לקבל את החוכמה ללא חסדים. אז תוצאה ברורה, היא נחרטה מהרצון את הדבקות. כי אין לה חלק במוחין דגר, שאלו כבר ממשיכה אחר כך. הרי שעניין ההתעוררות של תצ'י הארץ דשא וגומר, ועניין מניתם את נפשותיכם הם עניין אחד, ששניהם נוהגים בזמן שאלו כבר, מקבלת מקו שמאל די אמא. דיינו חוכמה בלי חסדים. וזה המאור. עד נהוויה אתה אחר לא תעל הדעת. וגומר, הוויה שלם מצדדיו. דענו ששלם באמת הצדדים. גם ימין וגם שמאל, ולא רק שמאל. הימין ושמאל שזה לא שלמות. חסדים בחוכמה. כי שמאל זה רק חוכמה, זה היה ביום הכיפורים. זה והניתם את נפשותיכם, זה התיקון של זה. ואחר,
ברחישות הדעת דהר הלא שלים. כי ההתארות להוציא פירות הייתה בעת שקיבלה רק מצד שמאל דאימא, שהייתה יבשה, או יבשה וחרבה, והייתה לא שלם. רחישות הפירושו התעוררות מלשון רחש לבי דבר טוב. אז מה הייתה האריכות הגדולה הזאת? כדי להסביר לנו מהו המזל הזה של ונקה, שיש בו שני צדדים במזל. ונקה כמו בשר דחיריק, יש בו צד של מנעולה, שהוא כנגד יום הכיפורים, שזה כתוב תוצ'י הארץ, ולאחר מכן, שזה כמו עיניתם את נפשותיכם, ואחרי שניצא לבחינת חסדים, אז תהיה שלמות, ואז יהיה צד המפתחה, שבמסך דחיריק, שבמזל ונקה, שהוא קו ונמצא. שאלות חזר. שאלה ראשונה, הסבר ופרט את התיקונים השישי, שבי ושמיני, ושמיני. שאלה שנייה, במה נבדלים באופן מהותי? היי התיקונים הנוספים על חטא התיקונים הקודמים להם. שאלה שלישית, מדוע חטא התיקונים תלויים על הלחי התחתון, ואילו ההי הנמשכים מגלגלת תלויים בגרון? שאלה רביעית, מה הם בית הבחינות שיש במזל ונקה? קצת הם קשורים ליום הכיפורים. עד כאן היום, תודה רבה.